אמא, אבא, אנחנו הולכות לסבתא, להעביר קצת הזמן. זאת טל אור? חיה אמיתית? את שברת את הצום, את נפסלת. חוטאת אחת. מה? ברצינות? ברור. לורן, מה עשית עכשיו? בלעתי רוק. מה עשיתי? מה, את נורמלית? זה נחשב כאילו שתית. אסור לבלוע רוק. הצום שלך לא נחשב. יא חוטאת. שומעת? את לא מספרת על הרוק? אני לא על הנעליים. סגרנו?